לא יודע אם אני מצליח לבטא את מה שהתרחש שם בשטח, אבל היה חושך מוחלט, עלטת צל מוות. לא ראית לאן אתה נוסע, לא ראית לאן אתה מתקדם. נענו במהירות של מטר בדקה. אנחנו ירינו לתוך המעוז פגזים ממש מטווח קרוב לתוך התעלות, וכל הזמן עבדנו עם מקלעים. לאחר מכן, שעלה השחר, כבר ממש באור ראשון, קרה מה שאני חששתי ממנו. כמעט בדיוק כמו שאני צפיתי שיקרה. הם התחילו לעבוד עלינו עם כלים בכינון ישיר, במטח טילים ראשון נפגע סג"מ ורדי ונהרג, בניסיון נוסף שלו להיכנס למעוז. הוא אומר לי, תסתכל על הצליחה, אם אני יכול לראות. אמרתי לו, בוודאי. ואז הוא התחיל לראות עליהם. היו שם הרבה מאוד כלי רכב, חיר. לא ראיתי שם טנקים, ראיתי שם תותחי נ"ט, ראיתי שם רכב של טילים, ראיתי שם מסעיות רבות, אבל טנקים ממש לא ראיתי. עסקתי בחילוצים, נתתי פקודות, הייתי פה והייתי שם וקפצתי ממקום למקום. כל הזמן הייתי בפעילות ולא שמעתי מה קורה. קצינים דוממו את המנועים והורידו כובעים, דיווחו לי שהם שומעים כל הזמן תנועה של רכב על גשר. אני לא יכולתי לשמוע את זה כי כל הזמן הייתי עם הרשת, עם הרדיו, עם המנוע ולא שמעתי. הניסיונות שלהם להמשיך בצליחה לא נפסקו. אנחנו פגענו להם לפחות בשני קשרים, אבל המהירות שבה הם הקימו קשרים חדשים והמהירות שבה הם הצליחו לתקן את הקשרים הייתה כנראה מהירה מאוד וגבוהה מאוד. הם תקנו את הקשרים. אני מאמין שאם טנק אחד שלהם עם א' ולנו לא היו שום אמצעי ירי ולילה, הם היו מחסלים לי את כל הטנקים שהיו תקועים בביצה. זה היה עניין של מאות מטרים ספורים מהאזור שבו הם עברו, עם חוליות של ציידי טנקים, עם RPG שיש לו טווח טוב, ויש להם SLS'ים, יכלו לדפוק לי את כל הטנקים אחד אחד. אני עד עכשיו לא מבין למה הם לא עשו את זה, אבל העובדה היא שהם לא עשו את זה, ונתנו לי בשעות האחרונות של הלילה, לחלץ את הטנקים ולעבוד בשקט. וזה מה שעשינו. כל אופי הלחימה שנראה בעיניי תמוה. להערכתי, אם היה נכנס לשם כוח נוסף, היה יכול לשבור את ניסיונות הצליחה שלהם. כדאי לזכור, ואני חוזר ומזכיר את זה פעם נוספת, אני יצאתי משם עם 2 צנטריונים תקינים. אם היה נכנס בזמן הזה שאני יצאתי, כוח טרי, כוח בסדר גודל של גדוד, בעבודה זהירה ומחושבת, יכול היה לשבור את ניסיונות הצליחה שלהם. הם לא הגיעו לציר לקסיקון, הם נעו לאט, זהירות רבה, הם הפעילו כלים מרחוק. הבעיה שהיה צריך שם באותו זמן כוח טרי. כשאני אומר לך שמראש לא היה לי ברור מה המגמות של דרגי הפיקוד היותר גבוהים, שאני ביקשתי אישור לפנות את המעוז ולא אישרו לי. זה נתן לי להבין, מתוך אחד מצב שעשיתי, שכנראה מתכננים עם שחר הכנסת כוחות טריים ונוספים. אחרת אני לא מבין, לא אז ולא היום, מה היה השיקול לא לפנות את המעוזים. אמרתי שזה לא כוח לוחם, אמרתי שהאנשים שם מפוחדים, מבועלים, היסטריים, אין להם תחמושת, המעוז מוקף במצרים, ואין טעם להשאיר אותם, הם לא מתכוונים להכניס תגבורת של רגלים. ביקשתי שכוח חיר ייכנס למעוז, כוח חיר הענן. אחרת אין טעם להחזיק את המעוז הזה. המעוז לא תוגבר. אני יצאתי, השטח נשאר נקי, אני לא הבנתי מה קורה. והייתה איזה מין נטישה. אם הייתה החלטה לנטוש, אז אפשר היה לא להגיע לשם בלילה. אפשר היה לחכות לשחר, ועם שחר בכוח טרי ורענן, לנסות להיכנס, להתחבר עם המעוזים, ולעשות לחימה יותר מסודרת. נכנסנו לשם בלי להכיר את השטח, בלי לדעת מה קורה, נשארו שם 11 או 12 טנקים. מתאר החייל אליעזר ברנע. ירדתי והתיישבתי ליד הטנק. נושם נשימות עמוקות, מנסה לעכל את העובדה שאני חי. מביט בידיי וברגליי השלמות. מעולם לא ידעתי שכל כך טוב לחיות. ב-27 באוקטובר ערך המג"ד טקס סיום לצוערי פלוגה סמך ולוחמי פלוגות כף ולמד. בטקס זה הוענקו ללוחמים דרגות, ולאחריו התכבדו המוזמנים לטעום מממתקים שנשלחו למג"ד ממשפחתו. כתב המג"ד למשפחתו כי אתמול אחרי הצהריים הוא הבין אולי לראשונה מהו האקט של סיום המלחמה, כאשר נכנס לעיר סואץ יחד עם כוחות האום שהגיעו לאזור. החיילים המצריים רצו אל החיילים שלו, חיבקו ונשקו אותם ולא משהו מהם. כל התמונה הייתה מוזרה וכמעט בלתי נתפסת. באוויר כבר ריח של ניסיונות לעשות קצת סדר בבלגן הגדול שהיה בזמן המלחמה. מנסים לצוות את היחידות חזרה לכוחות אורגניים, וכבר מתחילים לאמן אנשי צוות למת"קים קורס של שבועיים. המג"ד נתן את דעתו לצורך בהפקת לקחים כשהרשמים עדיין טריים. מדי ערב כונסו הקצינים והמת"קים לשחזור קורות הלחימה. שחזורים אלו הצטרפו ליומן הקרב שנשמר בידי המג"ד. סגן אלוף אמיר יופה פיקד על הגדוד במהלך כל הלחימה.
אמיר ידע להוביל את חייליו בכוח מנהיגותו ונטע בהם את היכולת להמשיך וללחום גם במצבים הקשים ביותר. הם, מצידם, העניקו לו אמון מלא.